בוקר טוב, מורה ורבותיי, חברים יקרים ואהובים, חובות הלבות שער ביטחון ליום שלב, שלן ורגוב, והיום השיעור, הדברי תורה יהיו לעילוי נשמתו של הרב אפרים הכהן דואק, אפרים דואק הכהן, בן אסתר. זה הסבא רבא של החבר שלנו פה, בעל הברבוכים, רבי אור פינסקר, השם ישמרו ויחייהו. אז היום, שואל רבנו בחיי, מה הפרחה החמישי הרביעית שבן אדם ממשכן את בורא עולם? כמה אני, הנה, אתמול בא אליי בחור, הוא אומר לי, הרב, אני לא רוצה להתחתן. עכשיו, למה? יש לי בסך הכל 25,000 שקל בחשבון. מה, איך אני אקנה רכב? מה עם דירה? מה עם מקרר? מה עם פה? מה עם שאני זוכר? לא, את השאלה שאלת אותי פעם. הנה, יש פה את לאו היקר, שגם הוא שאל אותי לפני כמה, זמן. לפני שהוא התחתן. אמרתי לו, תתחתן, תראה איך השם יהיה איתך. אתה מהחתונה מרוויח 100,000 שקל לפחות, אל תדאג, הכל יהיה בסדר. ברוך השם, היום הוא חמוש בן פורת יוסף, רבי יצחק, תלמד. מחמוש, בחתונה הוא קיבל 100,000 שקל. ברוך השם, איך אני יודע את זה מהמעשרות? על כל פנים, אומר רבנו בחיי, מה אתה מפחד? מה אתה מפחד? אתה משכן, אומר לי, קודם כל יהיה לי ויהיה לי ויהיה לי ויהיה לי, ואז אני אתחיל לעבוד אותך בורא עולם. זה לא עובד ככה, אומר רבנו בחיי. למה? למה אדם לוקח משכון מהחבר שלו? אתה נותן לו הלוואה, רבי איתמר, בן אסתר, השם ישמור אותך. אתה נותן הלוואה עכשיו לחבר שלך, 200,000 דולר. אתה אומר לו, תן לי משכון. למה אתה מבקש ממנו משכון? יש לך שלושה חששות. החשש הראשון, שמה, פתאום הוא יגיד, לא רוצה להחזיר לך. יקפור בטובתך, יגיד, לא רוצה להחזיר. אתה אומר, מה, איפה אני יודע, הוא משוגע, זה פתאום מתהפך עליי. דבר שני, תפחד, שמה, גם אם הוא ירצה לתת לך, לא יהיה לו. ודבר, הלך הכסף, דוד, מה תעשה? הדבר השלישי, שמה, הוא מאוד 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 ירצה, אבל הוא ימות חס ושלום. אז מי ישלם לך? דבר ללמפה, איך שאומרים ביידיש. אז מה, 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 מה עושה אדם? לוקח משכון, תביא לי יהלום, שלם 200,000 דולר, אני אחזיר לך אותו כשביא את הכסף. אומר רבנו לך, אבל בורא עולם, מה אתה פחד? שהוא לא, לא ייתן לך? מה, בורא עולם, שותף לא איתנו? שותף בתור דורים? הוא איתנו, הקדוש ברוך הוא, זה בורא, הבורא שלנו. אנחנו נהיה חייבים לתת את הרספקט, את הכבוד, את הביטחון על בורא עולם. מי ששם ביטחון על בורא עולם, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, הוא מסייע לו, הוא נותן לו. יהי רצון שנזכה לפתוח בהשם, ביטחו בהשם עד היד, כי ביד, עוני, צור עולמים וכן, אני רוצה לומר אמן.